טוב לכם, כאן מכיכר חל התרבות, הבימה, ערב טוב לדודו הולצמן, ערב טוב לאור קדר. ערב טוב. אתה יודע מה, תסלח לי, אני מתחיל דווקא איתך. לפני שנדבר על הפגנת העולם התרבות פה ונספר מה העניינים ומה קורה, תני לנו בשני משפטים מה קורה עכשיו בארצות הברית. נראה אותך. יאללה. מה שקורה עכשיו בארצות הברית, שמחה גדולה, אנשים רוקדים ברחובות של ניו יורק ואטלנטה. מצד אחד, צריך להגיד. מצד אחד. מצד שני, אי אמון ענקי במערכת, מחכים לו תוצאות בית המשפט. מה שקורה עכשיו, הנשיא ג'ו ביידן נבחר להיות הנשיא הנבחר בארצות הברית, יחד עם קמלה הריס. מהלך היסטורי בארצות הברית, חגיגה היום, חגיגה ענקי לקהילה השחורה. בעצם קמלה הריס, הנשיאה, סגנית הנשיאה הראשונה בארצות הברית, שגם מהקהילה השחורה, גם מהקהילה ההודית. יום גדול 1964, הקהילה השחורה בעצם מהאנשים מקבלת זכות הצבעה. מה המצב? 200... אור, בואי נעצור שנייה, כי דיברנו שתי משפטים בסיכום לפני התוכנית, והתחלת לתת פה הרצאה. נתתי הרצאה, זה נכון. אנחנו נמשיך אחר כך. את צריכה להיות יותר מקובצת. אתה צודק, אנחנו נמשיך. ערב טוב לבועז ביסמוט. בועז, שומע? בועז ביסמוט. שלום ריקלין. הוא באמריקה או בארץ? טוב, סיכום שלך, איך אתה בהלם עדיין? סיכום שלי, אני לא כל כך שומע אותך. אני קודם כל, אתה תסלח לי ריקלין ידידי, אם אני כבר במדי נסיעה. זהו זה, סוף סוף חוזרים למקום הכי יפה בעולם, שהוא מדינת ישראל, ובטח בימים כאלה. אז קודם כל, תסלח לי על ההופעה, אוטוטו עולה למטוס. עכשיו לגבי הבחירות, מה הסיכום שלי? הסיכום שלי, אז קודם כל, צר לי לאכזב, נכון, טראמפ הפסיד, וכן אני מודה, אכזבה גדולה. טראמפ היה נשיא מצוין, גם אכזבה כלפיה, בארצות הברית, הוא היה נשיא טוב לאמריקה, עד הקורונה, וגם לנו כישראל, וגם למחנה השלום, אני ליבי יוצא למחנה השלום, כי הנה נשיא באמת שדליברד, כמו שאומרים. הביא לנו שלושה הסכמים, והיו עוד לפחות חמישה שבדרך. עכשיו, מה אמרו? ב-2016, להזכיר לך, הוא היה בכלל אמור להיות מובס, וגם ב-2020, לקח כמה, שלושה, ארבעה, חמישה ימים, עד שהיום הוושינגטון פוסט יצא עם הכותרת שביידן ניצח. עכשיו, טראמפ הגדיל את כוחו מ-2016, אבל מה לעשות? הטיפול בקורונה כנראה היה לקוי, וגם העובדה, זאת אומרת, הסגנון שלו, הסגנון של טראמפ, לא המהות והתוכן, אלא הסגנון שלו, גרם גם בקרב השמרנים והרפובליקנים לכאלה שלא יצביעו לו, ולכן בסופו של דבר ביידן ניצח. ביידן, הנשיא 46 של ארצות הברית, היה מילא תפקיד שניצב בבחירות האלה, הכל היה סביב טראמפ. ואם תרשה לי, אני חושב שיש גם כמובן את כל הסיפור הזה שטראמפ טוען לזיופים, אז להערכתי כדי באמת ללכת למערכה הזו, הוא חייב את תמיכתם של הבכירים הרפובליקנים, ובגלל שהוא, זה פוליטיקאים, פוליטיקאים יש להם אגו גדול, וטראמפ לוקח את כל המרחב, אז בינך לבני, אף אחד לא שומע, אני לא בטוח שבכירים בקרב הרפובליקנים לא שמחים שהוא מפנה להם את הדרך, כי הוא גם מפנה להם את הבמה, כי טראמפ לקח את כל הבמה לעצמו, גם הבחירות האלה זה הכל, אם אתה בעד או נגד טראמפ, ביידן מאוד השתדל לו להפריע, הוא עשה את זה כל כך יפה, שהוא נהיה נשיא. בועז ביסמוט, אנחנו לא שומעים אותך כל כך טוב, אז נסתפק בדברים האלה, תודה רבה לך, תותח וברוך שובך למדינת ישראל, תודה רבה. נתחיל עכשיו בשיחת הפתיחה, ערב טוב דודו הולצמן. ערב מצוין. תשמע, יש פה הפגנה של עולם התרבות במדינת ישראל, הם רוצים לחזור לעבוד, בצדק, רצוי. אבל למה לתנף? למה ללכלך על ראש הממשלה? למה להיכנס בממשלה? למה להגיד שהסכמי השלום מיותרים? למה להגיד שראש הממשלה מפלג בשעה שהם לא מפסיקים לפלג? כאילו, הם חושבים שהם יגידו את הדברים האלה, זה יעזור להם. שימון, מה זאת אומרת? למה אתה חושב שאתה אומר שהם מפלגים? אני שומע אותם. לא, הם אומרים... אני שומע אותם. הם משמיצים לפחות חצי מהם, למה? אבל יש הבדל בין השמיץ... אני בעד אומנות, אני מת שחל התרבות ייפתח. ולמה הוא לא נפתח? בגלל הקורונה. הבנתי. אתה... רגע. רגע, תלך איתי עד הסוף, בוא נעשה פה סייפים, אתה יכולה להיכנס גם. אתה חושב שבאמת מישהו לא רוצה שחל התרבות ייפתח? אני חושב שלא רק היכל התרבות, אני חושב שהרבה מקומות לא נפתחים בגלל החלטות לא נכונות. אני אגדיר את זה בלשון עמתה. מכיוון שאני אגיד לך... מה זה לא נכונות? רגע, אני אגיד מה, לך... אתה חושב שנתניהו רוצה לסתום את הפה למתי כספי? אתה הולך רק נתניהו? לא, לא מבין מה אתה רומז! יש רק נתניהו? יש רק נתניהו? דודו! ומה עם שר הבריאות? דודו! רגע, ומה עם שר הבריאות? מה ולמה הוא? ולמה הוא לא מקבל החלטות ענייניות? לא.
חד וחלק, ואני אסביר לך. הוא נגד עולם התרבות. אבל אני אסביר לך. תסביר, אני לא מבין, אתה רומז. שניכם מתווכחים, אבל מה שצריך פה לדבר זה על האנשים פה שנמצאים ללא עבודה. צריכים לדעת לחיות עם הקורונה. צריך לדעת לחיות עם הקורונה. זה אומר שהממשלה צריכה לעשות נהלים מאוד ברורים על איך אפשר לפתוח את התרבות בצורה בטוחה. אבל לא עשו, אבל זה כולם מסכימים. אז למה להשמיץ את ראש הממשלה? מה זה נותן? כיוון שבסופו של דבר הממשלה היא זאת שקובעת מי יכול לפתוח ומי יכול, מי צריך להיות סגור. עכשיו אני אתן לך... רגע, דודו, לא דיבר לי. אבל אני אתן לך דוגמה. אתה חושב שהממשלה, כשהיא אומרת אני נגד אירועים ציבוריים במוסדות תרבות, היא עושה את זה כי היא רוצה לסתום את הפה לאומנים? בוא תגיד לי את האמת. אני לא אומר ספציפית לאומנים. אני אומר שהיא פוגעת בהרבה מאוד מגזרים. אני אתן לך... יש קורונה. רגע, אבל אני אתן לך דוגמה. אתה רוצה לשמוע דוגמה? בבקשה. אני ואתה הולכים לסופר? כן. יפה. כמה אנשים יש בסופר? מלא. יש לפחות 50 איש בתוך הסופר קל, אם לא יותר. ואת החנויות לא פותחים אני איתך, אתה צודק. עזוב את החנויות. חברות שמקבלות קהל, נכון? הן יכולות לשלוט על זרם הכניסה של הקהל למקום. למה זה סגור? תסביר לי למה זה סגור. למה בן אדם לא יכול לבוא? אתה שואל אותי באינסטינקט, קבוצות לחץ, ואומרים, נתנו פה, אז תצמצם שם. עזוב אותך, זה הכל. אתה בעד לפתוח את החלל התרבות עכשיו? כן. כן. אתה לא מודאג? אמיתי. לא. איכל סגור, 2,000-3,000 איש. אני לא אומר עם 3,000 איש. אתה יכול לפתוח את איכל התרבות עם מקום ש-3,000 איש ייכנסו 500 איש? אתה יכול? יכול. עם מרחק בכל אחד ואחד? למה את זה לא עושים? אני אומר, אם תדברו לעניין ותדברו כמו שאתה דיברת, ולא דיבורים שלהגיד הסכמי השלום מיותרים. אבל אני לא מדבר לך הסכמי השלום. איך זה קשור לעולם התרבות, הסכמי השלום מיותרים? אבל עזוב אותי הסכם השלום, אני מדבר איתך על למה לא פותחים. בוא תראה סרטון חמוד, מוסי שימי אותו. בוא תראה סרטון חמוד, בואו תראו. אני יודע מה אתה רוצה הרי. בואו תראו סרטון חמוד שמסכם את כל הסיפור של הבחירות. 2-1, אש. All McDonald, Donald Trump, E-I-E-I-O, and all Joe Biden, Biden Joe, Mia, Mia, Vo, Flippy Joe and Crazy Trump, that's getting like Forrest Gump, all McDonald, Biden, Trump, E-I-E-I-O, so me and he gets all up, Mia, Mia, Vo, well Putin here, Iranians there, China's virus everywhere! Joe Biden, the fabric is carrying Trump, the psychopath, rocket, lima, secha Umole, corona, met, umma, then Biden, Joe, ticha Trump, oh, Biden, McVar, the mechane Coronavirus, man, get foul, will kill us anyway So, honey, Trump and Biden, they're back from that tycoon Have the 80, mochim, lamud, yamim, nimta, chisun All Joe Biden, Donald Trump, טוב, בואי נחזור אלייך אור. מה קורה עכשיו בארצות הברית? מה הולך לקרות בהנחה שבאמת ג'ו ביידן הוא אכן הנשיא הנבחר, ולא יצליחו למצוא את הקולות? כנראה שישנו את זה. כן, כן, צופים יקרים, מה לעשות, זה מבאס, אבל זו כנראה המציאות. מה הולך להיות בחודשיים הקרובים, עד שלכאורה טראמפ אמור לפנות את הבית הלבן בינואר. אל תדאג, אתה חושב שהוא לא יפנה? אני חושב שהוא יפנה. ברור. רגע, בוא נדבר על זה. בחודשיים הקרובים, טראמפ עדיין נשיא. אוקיי? זה אומר שיש לו חודשיים, אני לא יודעת מה שהוא הולך לעשות. נשיא בנו, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, יכול לפטר אנשים. הוא אמר שאולי הוא יפטר את דוקטור פאוצ'י, הוא אמר שאולי יפטר את ראש ה-CIA. אנחנו לא יודעים מה הוא הולך לעשות, זה עוד פתוח, נחכה ונראה. מה שהולך לקרות כרגע זה שהוא כרגע מתחפר בעמדה שלו ואומר, הבחירות האלה הם ריגד, אמונה אחת גדולה. הוא יצא גם עם העורך דין הראשי שלו, שזה רודי ג'וליאני, חצי שעה אחרי שהוא חורז ג'ו ביידן כנשיא נבחר, הוא יצא אמר, אנחנו לא מאמינים לבחירות האלה, ניפגש בבתי משפט. רגע, אבל בוא נסביר לצופים שלנו, יש עדויות, יש בן אדם מפנסילבניה ועוד הרבה עדויות ממשיגן. בוא נדבר על פנסילבניה. רגע, אני רוצה שהצופים יבינו. הסיפור הוא שבעצם מערכת הבחירות הזאת התחלקה לשתיים. יש את הבחירות בקלפי כמו שאנחנו מכירים, ויש את הבחירות עם המעטפות. כאשר יש עדויות, כאשר אנשים בדואר אומרים, תשנו את התאריכים. וזה רק דמוקרטים, וזה רק דמוקרטים, כאילו... רגע, אבל צריך להסביר. אני אומר, טראמפ הפסיד. אבל 100%, 100%, כולם הצביעו לדמוקרטים,
חבר'ה. זה לא 100% הצביעו לדמוקרטים. רגע, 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 ו-100% רגע, ו-100% הצביעו לרפובליקנים. לא, אין, אין 100% בשום מקום. לא, לא, בוא נעשה סדר, חברים. אבל הפעם זה דמוקרטים יש. אבל זה, אבל זה נס. בוא נעשה סדר. שמה, אסד לא מקבל כאלה אחוזים, כמו ביידן. רגע, אבל בוא, איזה אחוזים? לא ידעתי שארצות הברית עשו. רגע, אבל איזה אחוזים? 100% בדואר. 100,000 הגיעו, כולם ביידן. איך זה? לא, לא, רגע, רגע, רגע. בוא נדבר, דודו. דודו, בוא נסביר, בוא נסביר. לא, תסבירו באמת. 160, קודם כל. צריך להגיד, יום חג לדמוקרטיה של ארצות הברית. 160 מיליון איש הצביעו בבחירות הקרובות. לא ראינו מספרים כאלה מאז 1900, אוקיי? עכשיו, כל האנשים שהצביעו ביידן, ביידן כרגע מוביל ב-4 מיליון קולות בקול הפופולרי. אבל לא המשחק על הקול האלקטורלי, נכון? נכון. יש פה, יש פה כרגע, בדיוק, המשחק הוא כרגע 279 קולות אלקטורליים לביידן, 214 לדונלד טראמפ. למה? סביר להניח שזה יהיה 306. אני מסכימה. ביידן כרגע ניצח בפנסילבניה ובנבדה. זה אריזונה. אבל את לא עונה. תעני לרפובליקנים. תעני לאלה שאומרים, האם עדויות, יש בעיה של זיופים. אין עדויות כרגע על זיופים אין ברמות. עדויות. אין עדויות. ואני אגיד לך מעבר. אוקיי. אני אגיד לך מעבר. נגיד ויש. דונלד טראמפ עכשיו תובע את כל העולם ואשתו. בסדר? אז אנחנו ניפגש בבתי משפט. 8 תביעות כבר הופו מעל המדרגות, מתחת למדרגות, ואמרו, חבר'ה, שופטים, שגם רפובליק, שופטים רפובליקנים שטראמפ שם, אמר, חבר'ה, אנחנו לא נעצור את הספירה של הקולות. תראי, בוס ביסמוט אמר לנו בהתחלה, שאם בחירי הרפובליקנים לא יתמכו מיט רומני עכשיו יצא, ואמר... מיט רומני מסכסך... ליסה מרקבסקי עכשיו יצא בתמיכה. צריך להגיד שהמפלגה הרפובליקנית כנראה לא הולכת עם טראמפ, שזו בעיה מאוד קשה לטראמפ. בתוך הבית. זה מאוד קשה לו. בתוך הבית. אם יש משהו שחשוב לאמריקאים זה הדמוקרטיה. אם יש משהו שחשוב לאמריקאים זה הדמוקרטיה והעברה שקטה של כוח, וזה מה שהולך לקרות כרגע. אני לא מאמינה שטראמפ יתחפר בעמדה ויצטרכו להוציא אותי עם צבא. נראה לי זה הזיה, זה לא יקרה. סבבה, אז בוא, בהנחה שבאמת יש דמוקרטיה, ובהנחה שהדמוקרטים לא... אני אזכיר לך רק... לא, לא, שמעון, אבל אני אזכיר לך... רגע, אבל אני אזכיר לך שבבחירות... בוודאי, כשיש לך את ג'ו ביידן שאומר לאנשים, יש תקופת קורונה, יש תקופת קורונה... לא במעטפות שלו, אם יודע מי ראה אותך. אה, זה פעם ראשונה. לא, הם מצביעים בדואר. פעם ראשונה. 100% כולם? ריקלין, אתה טועה. 100% כולם ביידן? ריקלין, אתה טועה. יאללה, עזבו, עזבו. חבר'ה, נגיד טראמפ הפסיד, עזבו. מה זה נגיד? מעטפות. הפסיד. מעטפות זה ממש... המעטפות הם אותם... רגע, שנייה, רגע, בוא נעשה סדר. בוא נעשה סדר, ריקלין. המעטפות זה אותם אנשים שהצביעו. אתה יודע מה זה? אתה ראית פעם את הפה? מה זה אחרת? לא, אבל אתה ראית פעם איך זה נראה. אמריקאים זה האומה הכי נפלאה בעולם והאומה הכי משוגעת שיש. מה זה המעטפות האלה? מה זה? מה זאת אומרת? אנשים שהצביעו בדואר כי הם מפחדים ללכת. אתם חושבים שזה כמו בישראל שהם עומדים... אבל הוא עד ישראל! אבל הוא עד ישראל! למה? שאני שונא ישראל. הוא הולך לחדש את הסכם הגרעין עם איראן. מי אמר לך? הוא! בסדר. הוא! מה? אבל בוא נדבר על ביידן. רגע, שנייה. בוא נדבר שנייה על המעטפות, כי אני רוצה להגיד... שלא בהצלחה. Okay. בוא נדבר שנייה על המעטפות. ביידן אמר לכל האנשים, חברים, יש קורונה, אל תלכו להצביע באופן אישי. אז אנשים הצביעו בהמוניהם בדואר. טראמפ עשה את הטעות ואמר לאנשים שלו, לא, תבואו ביום הבחירות. בארצות הברית זה לא כמו פה שאנשים חצי שעה עומדים נכון. בתור. שם עומדים 8, 9, 11 שעות בתור. שאלת אותי, זה טעות של טראמפ, הוא היה צריך... בוודאי שזה טעות של טראמפ. רק זה טעות שלו. זה אחד הטעויות הגדולות שלו, ויש עוד הרבה טעויות שהוא עשה. אני מפנה אתכם לסיינפלד, תראו איך עובד הדואר בארצות הברית. תראו את ניומן, מה הוא עשה, הכל ברור. בוא נמשיך הלאה. לי מגיע אמזון מצוין, אל תדאגו. בוא נמשיך הלאה, כן, חברים, אמזון. בקיצור, מאות אלפי מעטפות שכולם תומכים בדמוקרטים, הכל ברור. זה לא שקר, ריקלין. זה לא שקר. יש שם בתי משפט, יש שם בתי משפט ושם זה ייגמר. אתה רוצה לדבר? תגידו, אתם יודעים, תן לי, אני מנחה פה. אתם יודעים שהבחירות בישראל... עוד לא נתנו את התוצאות הרשמיות של הבחירות האחרונות. אבל גם שם זה לא ייגמר, יש שם עוד איזה חודש, זה עד שיגמר ספירה סופית. למה? כי בית המשפט דן בעניינים. הבנתי, אבל מי שולט? בית המשפט. לא, בית המשפט הוא שולט, הוא הממשלה? בית המשפט קובע. הוא חתך, יש את השופט מלצר. אתה שואל, אתם שולטים. לא, אבל אני שואל אותך שאלה, בסדר, תגיד אני והכל, אבל אני שואל אותך שאלה. נו. מי ראש הממשלה? נתניהו בינתיים. יפה. ולמרות כל זה שאתה אומר שבית המשפט לא נתן, ואתה נגד בית המשפט והכל, אבל נתניהו ראש הממשלה. ברור שגונבים פה, לא גונבים פה. הבנתי. בסדר, חבר'ה, אין זיופים, הכל סבבה. בואו נמשיך הלאה, בסדר? בואו, אנחנו בעולם נפלא. אם היה זיופים, אז איך זה שמפלגת העבודה לא קיימת? תסביר לי. אתה יודע מה, אתה מעצבן אותי, אני אמשיך הלאה. תגיד לי, אם ביידן כזה תותח, כזה ענק, איך בסנאט, איך בבתים
הדמוקרטים נחלשים. אם באמת הדמוקרטים נחלשים. עדיין לא. אפשר להגיד שבית הנבחרים, ואני אומרת, אפשר להגיד שבית הנבחרים, הם לא ניצחו. אממה, יש להם עדיין רוב. ננסי פולוסי הולכת לרוץ. זה לא מוזר. שהנשיא עולה ככה והאוס יורד. זה לא מוזר. זה הדמוקרטיה, חברים. לא, כי יש מרוצים שונים בכל ארצות הברית. ברור, ברור, הכל שונה. בסדר. תראו מה קורה בסנאט. הסנאט הולך להיות משחק נדיר. כן, אני רוצה לשאול אותך על ביידן. יאללה, אוקיי. מי זה ביידן? ספרי לצופים שלנו. חבר'ה, ג'ו ביידן, פוליטיקאי. פוליטיקאי, 47 שנה, כבר נמצא. הוא זוכר את מלחמות ישראל. הוא זוכר שישראל הוא גם סטארט-אפ ניישן. רגע, את בטוחה שהוא זוכר? תגיד, למה טראמפ הוא בן 40? אני חושבת שסליפי ג'ו הוכיח את עצמו כמועמד, מועמד ראוי, ניצח במעל 4 מיליון קולות. אני מאמינה שהוא יהיה הרבה יותר טוב, אוקיי? חברים, צריך לזכור שג'ו ביידן ידיד ישראל אמיתי. אולי הוא לא ייתן לישראל כל מה שהיא רוצה, אבל בואו שנייה, בואו נזכור כמה דברים לגבי ג'ו ביידן. ג'ו ביידן הלך וסייר גם לפני מלחמת יום הכיפורים עם גולדה בישראל, ראה את הסכנות שתמונות בישראל. אחרי כל העניין שהיה לו עם בגין, שבגין קצת הושיב אותו. בגין הושיב אותו ואמר את הדברים. מה קרה אחר כך עם ג'ו ביידן? אתה אמר בסנאט, אני רוצה עסקת חבילה של 3 ביליון דולר לישראל, עסקת סיוע, והוא היה הבן אדם שהוביל את זה. 2016, חברים, ארצות הברית חתמה יחד עם ישראל על הסכם סיוע בסך של 38 ביליון דולר ל-10 שנים, תחת ממשל אובמה, הסיוע הכי גדול שהיה. אתם לא תגידו לי שביידן לא תומך בישראל. מתי נקודת היציאה הבאה? עשו הסכם לשש שנים נדמה לי, נכון? 10 שנים. לעשר שנים, אז יש, נשאר לנו... 26. ב-2026. ביידן... אני כרגע מדברת על 4 שנים. שביידן יבוא יגיד, אני מבטל את העסקה הזאת, ואני משנה אותה. אני חושב שהוא לא ירלוונטי. לא, לא. ב-26. אני גם חושבת. הוא לא ירלוונטי הרבה לפני כן. עכשיו, נתניהו וביידן ביחסים טובים. כן, אני חושבת שכן. אתה יודע, השגריר מייקל אורן לשעבר אמר בספר שלו משהו מאוד מעניין ביחסים בין ביבי... ספר נפלא, אגב. ספר נפלא. בין היחסים בין אובמה לביבי. הוא אמר, אחד בא עם איתן, אחד בא בלי תיק. אז זה אומר שאחד פוליטיקאי ממולח, אחד בא כאילו נקי. מה קורה עם ביידן? בין 40, כמו שאמרתי מקודם, 47 שנה במשל, הוא מכיר את ביבי, ביבי מכיר אותו, דברים ייראו אחרת, חברים. הנשיא המבוגר. מרטין אינדי כתב היום, מרטין אינדי כתב היום... לשעבר שגריר ארצות הברית בישראל. נכון, כתב היום טוויט יפה מאוד, שבו נתניהו אמר בעצם בברכות שלו, אני מכיר אותך וזה וזה, נירלי 40 years וזה, אז הוא אמר לו, כן, אבל אל תשכח שג'ו ביידן מכיר גם אותך, אדון נתניהו, 40 ומשהו שנה. אבל שנייה, אבל אני אגיד לך משהו אחד. אני חושב שהבעיה של ישראל לא תהיה מהמקום של ביידן. הבעיה של ישראל תהיה איזה שרים הוא ימנה. ואם הוא ימנה את סנדרס, ואם הוא ימנה את... אני יכולה להרגיע אותך, זה לא הולך לקרות. אבל אם הוא ימנה אנשים... לא הולך לקרות. אני אגיד לך גם למה. רגע, תן לה. זה לא הולך לקרות. בוא אגיד לך למה. יש תורמים למפלגה הדמוקרטית, אוקיי, ואותם תורמים, אותם ממשל מוסדי, ניאו-ליברלי, שרוצה להחזיר את הפוליטיקה הישנה של פעם, שדרך אגב, זה לא אומר לזכותו של ביידן שתמך במלחמת עיראק. הם אמרו להם, אנחנו לא רוצים את סנדרס ולא רוצים את וורן בקבינט. ובטח שלא אנשים כמו אי עושים מהמפלגה הפרוגרסיבית. רגע, אוקסיה קורטס, לא תהיה לה השפעה על הממשל? תראה, אלכסנדר, יש לה השפעה בציבור, אבל כמו שננסי פולוסי, שהיא בעצם האישה החזקה במפלגה הדמוקרטית, עכשיו אחרי אולי ג'ו ביידן, בעצם אמרה, זה נחמד שיש לה תמיכה ציבורית ענקית, אבל אין לה קולות בבית הנבחרים, זה מה שצריך קולות בבית הנבחרים. אז עכשיו הסיפור, ביידן, את מי הוא הזמין לוועידה הדמוקרטית? רפובליקאים, מי כרגע בטרנזישן? אז למה האחים המוסלמים ברחו את ביידן? תעזוב אותי, אחים מסלמים. למה באיראן שמחים? חברים, פוליטיקה, מה זאת אומרת? רגע, אני רוצה להמשיך את הנקודה הזאת. אני מוקף מזל דגים, שתי הצדדים. אני רוצה להמשיך את הנקודה הזאת. למה בנימין נתניהו לא בירך את ביידן? חותר לסיום. למה בנימין נתניהו לא בירך? לקחו 12 שעות. באמת, כי זה עוד לא הוכרע. די, נו. זה עוד לא הוכרע. אתה באמת חושב שזה לא... לא, קודם כל הוא כבר בירך. אני אומר, לצערי הרב, כנראה ביידן הוא הנשיא הבא. אבל נתניהו בירך אותו, שים לב שהוא לא כתב לו The President Elect. נכון. שמת לב? נכון. נתניהו. בסדר, פוליטיקה. הוא אומר, הוא משאיר פתח. פוליטיקה, ברור. פוליטיקה. אתה אומר, נלגע על פוליטיקה. משפט אחרון לסיום שלך. לא יהיה לארצות הברית הרבה יותר בעיות, מאשר עם כל הכבוד ישראל, הפקקת ישראל. ארצות הברית כרגע מטפלת בקורונה. ביידן אמר ביום שני, הולך לשים קבינט קורונה. זה מה שחשוב להם כרגע, פחות כרגע ישראל. זה נכון שקנה הרבה ליזול? יהיה הולך להיות מעניין. מה? קנה הרבה ליזול, ביידן? אוקיי, דר. תודה רבה. דקה פרנסה, חוזרים אליכם פה מכיכר הבימה. אל תלכו לשום מקום.
חזרתם אלינו, אל תכעסו עלינו, השמאל כבר 10 שנים לא שמח, מצלמה, תראו את האיש שמני שמאלי, שמאלי, אופנהיימר. שמעון, אני רק רוצה... בוא תמצא את כל החיוכים שלכם 10 שנים הקרובות. אז אני כבר רוצה להתחיל... אני מאחל לך שבזה זה ייגמר, תחייך. אני כבר רוצה להתחיל... לא, אני אתחיל להיות חמוץ, קודם כל. אני רק רוצה... רגע, אני רוצה לגנות את הקריקטורה... רגע, אבל הוא... שמעון, זה חשוב לי. אני רוצה לגנות את הקריקטורה שערוץ 20 מפיץ, עם התמונה של המחבל והמפגין, זה לא לעניין, אני מקווה שהערוץ יתנער מזה. אין לי מושג על מה מדבר. יש קריקטורה... שוב אתה מגן על מחבלים? לא, אתה... לא, אני מגן על מפגינים שמצמידים אותם למחבלים. לא ראיתי את הקריקטורה, לא הבנתי. בוא נמשיך. אתם מערכים אותך כבר, אתה קטע. לא, רצית שאני אשמח, אז אני הבאתי לך את החמיצות. תשמע, אני רוצה לתת לך רעיון. בכל אופן, אנחנו מכירים הרבה זמן, וזה, תראה, השמאל בארצות הברית עלה על פטנט אדיר. כן. הולכים לקלפי, זה לא כל כך מסתדר. אתה אומר בדואר. בדואר. האם זה נכון שאתם הולכים להעביר פה החלטה, שגם במדינת ישראל אפשר היה להתחיל להצביע בדואר, בלי לבדוק כמובן גם אם הצביע. וכבר מעכשיו, בשלום עכשיו, שנייה. תראה, קודם כל, מי שרצה... מה מעטפות הכנתם עד עכשיו פה? מי שרצה להעתיק מארצות הברית ולגרום לזה שאזרחי חוץ יצביעו בבחירות, זה היה הימין, לא השמאל. אבל אני אגיד לך משהו על הדואר. אני לא יודע אם בדואר אנחנו יכולים לעשות במדינת ישראל, אבל אם הולכים לבחירות בתקופת קורונה, אז אולי זה צריך להיות יומיים של הצבעה, אולי 3 ימים של הצבעה. אתה בעד מעטפות? אתה לא יכול לדחוף... תסתכל עליי, מצלמה, תתפוס אותו. אני שואל אותך, נסה לא לחייך. אתה בעד מעטפות? מהאינסטינקט שלי, זה נראה לך שפוי? בקנה מידה של הארץ, אני לא הייתי הולך על הדבר הזה. באינסטינקט שלי. בארצות הברית זה דבר שקיים כבר הרבה מאוד זמן. עכשיו רגע, בקנה מידה הזה? יש לי שאלה. בישראל אין מעטפות? הם לא בדקו. אין לך מעטפות בישראל? יש לך מעטפות כפולות בישראל, בקלפיות שמיוחדות לזה. רוב האנשים מגיעים בקלפי בישראל, מוודאים שזה יריב אופנהיימר, ואז אתה יכול להצביע. רגע, בארצות הברית, רגע. אבל אתה משווה את הבחירות בארצות הברית לישראל, ששם אתה הולך ואתה ממלא 4 דפים מלאים, אתה יודע כמה שאלות, אתה יודע כמה... כולל החתימה של... אבל הדבר הכי חשוב, את הדבר הכי חשוב הם לא עושים בחלק מהמדינות. על מה אתה מדבר? הם לא מוודאים שזה אתה. לא, לא נכון, שמעון, אתה לא מכיר. שמעון, אתה לא יכול... מייק אקבי הצביע בשם אנשים נקיים. רגע, רגע, שמעון, אתה לא יכול לזייף, מכיוון שאתה לא יכול להדפיס את הדברים. יותר מזה, יותר מזה, חלק מההליך הוא בין היתר לבדוק שהחתימה שלך תואמת את החתימה שלך שנתת או ברשויות האוכלוסין. שזאת החתימה. בבן, כן, כן. והיה עם זה בעיות קשות בהתחלה. אני אומר לך את הדברים בידיעה. כך ש... אתם כאילו עכשיו מסתלבטים. אנחנו מכירים את הנושא. דודו, אני יודע את התהליך, זה גם שונה ממדינה למדינה בניגוד למה שאתה אומר. נכון, אבל וידוע החתימה קיים. ואני מודיע לך, שאם אתה אומר לי שכל המעטפות שנשלחו הן כשרות, אני אומר אשכרה, אתה לא רוצה. אני אומר לך שכל המעטפות, אולי בחלקם הקטן, יש משהו לא קשה. שימון, אבל זה עובד לשני הצדדים. שימון, בכלל... ואל תשכח שבאלפיים... רגע. כל המעטפות דמוקרטיות. לא, אבל א', גם זה לא נכון. אמרת את זה גם באייטם הקודם, זה פשוט לא נכון. רוב המעטפות הן דמוקרטיות, כמו שכולם חזו, כי הרפובליקנים באים להצביע, והדמוקרטים מצביעים בדואר. נכון, הוא אמר להם, אל תצביעו בדואר, אבל זה לא כולן. אם זה היה כולן, היינו יודעים את התוצאות כבר הרבה קודם. זה באחוזים גבוהים מאוד. לא כולן, לא כולן. מוסי, את יכולה לשים את ה... ואני אומר לך, שאם היה, אם טוויטר היו מעלינו, היו שמים לך מעל הראש, שכל הדברים שאתה אומר, אין להם ולו הוכחה אחת. אתה אומר דברים שהם משאלת לב, אתה לא אומר דברים שיש להם הוכחות, ולכן הטענות האלה סופן להידחות. יריב, תעצור שנייה, אנחנו רוצים לראות סרטון. אחרת אי אפשר לשים את הסרטון. יאללה, קדימה. בבקשה. מול הבית הלבן, שמחים, רוקדים, הערב יורד על וושינגטון, שם זה הבית הלבן, ריקודים ברחובות. שמח אצלך גיל, וכל הכבוד לך שאתה מצטרף, מרשים ביותר, ורק בשביל זה אנחנו נשאר עם התמונות האלה עוד כמה שניות. זה היה מאוד, מאוד מרשים, גיל תמרי, תודה רבה, ואנחנו כמובן נשוב אליך ככל שזה נמשך שם. אוקיי, אוקיי, תודה מוסי. תראו, חברים, אמרת פייק ניוז שהיה תלוי מעליי, וזה מאוד מעניין מה שאתה אומר. כן. אני אגיד לך למה. כן. כי אתם עובדים על כולם בעיניים. אתם פשוט מערך של זיוף עונה, שלא ברא השטן. כן, מה זה אומר? אני אסביר למה, מה זה אומר? זה אומר שבמשך חודשים מכונאי מחקר וסקרים ותקשורת מסבירים שטראמפ יובס.
הוא לא הובס. למה לא? נכון. הוא הגדיל את מספר הקולות שלו. הוא קיבל בכמעט 2 מיליון קולות יותר. אבל הוא הגדיל במדינות, רגע, רגע, אתה יכול הוא לבדוק. הוא לא הגדיל במדינות. הגדיל, לא. הגדיל גם במדינות, גם בפלורידה. גם שמענו, הוא כמעט הפסיד בטקסס, אתה יודע. חברים, אבל זה נכון שהסקרים חזו לו הפסד בטקסס. גם הסקרים חזו לו הפסד בטקסס. נכון, הסקרים טעו. חברים, הוא בכמה אחוזים בכל המקום. שימון, הסקרים טעו. תנו לסיים את השם. הסקרים טעו. הסקרים טועים בישראל לגבי הימין. אבל הם לא טעו לגבי המנצח. הסקרים טועים בארצות הברית. רגע, רגע. הם אמרו שהוא יובס. הוא לא יובס, הוא יובס. אמרו שרוסיה מתערבת בבחירות, שהיא משחקת שם בסיפורים. לא רלוונטי בכלל. כמו שאמרו פה, אני אומר לך, אני אומר לך, שאומרים פה שהאיראנים גם כן מארגנים את ההפגנות. האיראנים זה פייסבוק הודיע. זה פייסבוק הודיע. פייסבוק הודיע, אבל פייסבוק, רגע. היו עושים מזה אייטם הכי גדול בעולם. פייסבוק גם הודיע, רגע, פייסבוק גם הודיע שהמודיעים האלה לא היה להם בכלל צופים. כן, דבר. אני חושב הרבה זמן שהערוצים פה בישראל הם ערוצי תעמולה. כן. אני כבר אומר, אבל הם טועים, ניסיתי לבוא לתקשורת לתקן. אשכרה, אתם עובדים על האנשים בעיניים. אתם עובדים, אתם יוצרים מציאות, במקום תקשורת מדווחת, אתם תקשורת מחנכת, שמנסה לתת את המציאות, ואנשים הולכים אחרי זה. לא יכול להיות שכל כך הרבה סקרים טעו. לא יכול להיות שכל כך הרבה עיתונאים לא ראו את האמת. תסביר לי איפה אני טועה. קודם כל, אני אגיד לך משהו על הסקרים. הסקרים טעו, אבל בזכות הסקרים... טעיתי, במה שטעיתי. רגע, רגע, שנייה. בזכות... אבל אני מודה. רגע, אבל אני מודה. שנייה, בזכות הסקרים, אנחנו לא כל כך מופתעים שביידן ניצח, מכיוון שהסקרים הראו לנו שזה קרב צמוד עם יתרון לביידן, זה היה יותר צמוד משחשבו. רגע. ועכשיו לגבי גיל תמרי, זה הרי ידוע שגיל תמרי שכנע את רוב הישראלים להצביע לביידן ולהכריע את הבחירות. אבל עליי ועל ינון... לא, אני אגיד לך משהו על הריקוד. אבל עליי ועל ינון כשרקדנו, שתפו אותנו. על תמרי לא שמעתי מילה. קודם כל, תמרי לא רוקד עכשיו במרכז הליכוד או מחוץ לבית משפט, הוא בארצות הברית. בוודאי שלא. דבר שני, אני מכיר הרבה מאוד שדרנים שכשהם באים, אני מכיר אוהדי הפועל תל אביב, שמכבי תל אביב מנצחת, והם באים לסקר בהתלהבות של המוזיקה הם רוקדים. זה לאו דווקא מביע על עמדה פוליטית. לרקוד מחוץ לבתי המשפט, פה במדינת ישראל, בתמיכה בנתניהו, תראה, די צפיתי. תן לי קצת יותר כבוד אליך, זה קצת יותר חריף. די צפיתי את התשובות שלך ושלך, והצופים ישפטו, ואז אני הכנתי משהו לעתודה. אוקיי. אני קצין בצד. כן, טוב שהכנת. עשיתי את ההתקפה הראשונה, ובניגוד לרונן המפיק שלנו שכח להיות קצין. אתה מבין? מה עתודה? הסבירו לנו שהימין אלים, והסבירו לנו שהולך להיות גל אלימות אדיר בארצות הברית. זה עוד פייק ניוז של התקשורת הישראלית וערוצי התקשורת בארצות הברית, שהם הפייק ניוז הכי גדול. ומה קורה בסוף? ביידן ניצח, אין אלימות. אתה, בוא אני אסביר לך על זה. אין אלימות. טוב שהכנת את העתודה. אין אלימות. אז בוא אני אספר לך משהו. אתם השמאל, אתם האלימים. לא, בוא אני אספר לך. אתם האלימים. אלימות נוצרת כאשר יש אי-וודאות, כאשר יש מלחמה בין שני שבטים, וכאשר יש מנצח ברור, שמובן לחלוטין שהוא הולך הביתה. מתי נוצרה? אז אין לך אלימות. מתי נוצרה? בראשית ברא אלוקים בשמיים. מתי נוצרה אלימות עכשיו באחרונה? שג'ורג' פלויד בסינסינטי יצאו כל הדמוקרטים. אבל מי פגע באלימות בג'ורג' פלויד? מי הפעיל אלימות? שוטרים. זה ימין? אלה שעשו את זה הם אנשי שמאל, אתה רוצה להגיד לי השוטרים האלה? בחייך. שמכים את החלשים. המשטרה זה ימין? לא, אבל אותו שוטר שהיכה... רגע, השוטר שרצח את ג'ורג' פלויד, הוא לא גזן? לדעתך הוא היה עושה את זה לכל אחד? אני חושב שזה בסדר, אני צריך לעצור אותו. אבל מכאן להגיד שהימין אלים כי שוטר פגע בשחור, וימנים דרסו מפגינים, ומפגינים ירו על מפגיני ימין ירו. לא ראית את הסרטים? אתה רוצה להתנצל על זה שהגול הימין שהוא אלים? פה בארץ? בארצות הברית קודם כל. קודם כל, אני לא אמרתי על הימין שבארץ, אבל יש את הימין הרדיקלי בארצות הברית. מי אלים? הוא רצחני, הוא לא אלים. הוא רצחני הימין. ומי אלים? הימין שם. אלים ורצחני. ממש כך, תסתכל על אירועי הירי המוני, תסתכל על ניסיונות הדריסה. אחד ועוד אחד, 18. אתה יודע, שימון, אתה יכול... ובתקשורת הישראלית וכל ערוצי התעמולה, אתם יודעים כמה זה אחד ועוד אחד? זה שהימין הוא פציפיסטי, זה שאתם פציפיסטים זה ידוע. כל האידיאולוגיה שלכם זה הרי פציפיזם. למה אין ביידן נבחר? ארצות הברית שקטה. יש החלטה, כי יש ודאות. גם שטראמפ נבחר, היה שקט. למרות שהוא ניצח את הילרי קלינטון, היה שקט, כי היה ודאות. יש נציג. הבריקדות האלה היו מפחד שיהיה מאבק ברחובות, של טראמפ יגיד, אני לא מתפנה, ושיהיה מאבק ברחובות בין הימנים לשמאלנים. אתה יודע למה אני אגיד את זה בפשטות? מכיוון שהוא ניצח בוודאות.
בוודאות, 306 אלקטורים לא יקבל. עוד פעם אתה אומר שמאל. אם טראמפ, בוא אני אגיד לך יותר מזה. אם טראמפ יתבצר בבית הלבן, זה ישתנה. יש פה מראיין שמנסה לאמת אותה עם זה. מה קורה בערוץ 12, 13 ו-11? אתם אוכלים את השיט הזה, אתם מבינים? סליחה, כן? אין אלימות, הם לא מסוגלים להגיד שהשמאל אלים. הוציאו את כל המחסומים האחרונים עכשיו. כמה פעמים 12 ו-13? למה כי ביידן זכה? יש לי שאלה. כמה פעמים 12 ו-13 הפקיעו את הפריים טיים לטובת נתניהו להצהרות לאומה? פעמיים שלוש בשבוע, נתניהו מקבל בערוצים 12, 13 ו-11 פריים טיים עם הצהרות לאומה בלי התערבות. לא היה כדבר הזה בשום ערוץ בעולם. אתה יודע למה זה? כן, למה זה? פעם אחת צריכים לשפוט עם דברי אמת. כי זה ערוצים פנויים, כי זה ערוצים שהולכים למיינסטרים. יש אלימות בשמאל? לא, תראה לי. אני רואה אלימות בשידור. תראה לי, שמעון, תן לי דוגמה. תן לי דוגמה לאלימות בשמאל. אין אלימות בשמאל. תן לי דוגמה. ארצות הברית. ארצות הברית, אתה רואה שם אלימות? השוטר שנמצא בבלפור. או, עשרות אלפים מפגינים במאות הפגנות, אתה מביא לי שוטר אחד, אתה מביא לי מעשרות, אני מאחל למחנה שלך כזאת אלימות. פרסומות. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בכיכר רבים, ערב טוב לחברת הכנסת קטי שטרית. ערב טוב. ואת יחד עם חברי הכנסת אריאל קלנר בעצם מעבירים חוק שהופך להיות, במיוחד אחרי איך שראינו את הקרקס בארצות הברית, הופך להיות מאוד מאוד חשוב. מה החוק שאתם מנסים להעביר? גם אצלנו, אולי אתה לא זוכר. אני זוכר, עד עכשיו לא קיבלנו את התוצאות. חד משמעית. עד עכשיו אין תוצאות. אני אחזיר אותך אחורה של הבחירות. ל-26 לאוגוסט 2019, יושב ראש ועדת בחירות, השופט דאז, אמר חד משמעית, נכון שצריך לשים תיעוד כזה ואחר, אבל כרגע אין הרבה זמן כי הבחירות בפתח, אנחנו נדחה את זה. אז לאור מה שקרה בארצות הברית, וכולנו ראינו, ואני מסכימה איתך שמעון, שיש הרבה ליקויים במערכת הבחירות בארצות הברית, יש לי אחות שגרה שם 40 שנה ואמרה שמה שהיא ראתה במערכת הזו, היא לא ראתה בכל המערכות הקודמות, ולכן כדי למנוע את זה ולא להגיד שאין מספיק זמן, ואי אפשר להתכונן, וקשה כרגע, אז פשוט החוק הוא דבר מאוד מאוד פשוט. הוועדה עצמה, תראה, לא אנחנו, לא מפלגות, לא אנשים זרים, הוועדה עצמה תמנה אנשים שיעמדו עם מצלמה ויתעדו את כל תהליך הבחירות מהפתיחה של הקלפי. מי תומך, מה, המצלמה תהיה גם, שתהיה רגע. אדם נושא את המצלמה. לא, לא, רגע. המצלמה תהיה גם מאחורי הפרגוד? ממש לא. מה פתאום? חד משמעית לא. מה פתאום? את כל התהליך. ואני אומרת לך, אם אין מה לפחד, אם אין חשש, אז תסביר לי למה, רגע דודו, אז למה השמאל מתנגד לזה? תראה, השמאל מתנגד לכל מה שקשור לליכוד כמובן, כי הוא מנסה מיד לתרץ את זה בחוסר דמוקרטיה, צינת הפרט ועוד בכל מיני סיבות אחרות, שאתה יודע, כל מי שבאמת רוצה הליך דמוקרטי, הליך נכון, הליך של בחירה, צריך לדעת שבחירה שלו, כי הרי אני גם רוצה למנוע מאותם אנשים שבאים ואומרים, רגע, אני בחר, אני מגיע לקלפי, אני מסתכל, אני רואה שכבר מישהו בחר במקומי. אז הנה, כל אותם ערעורים, דווקא השמאל צריך לכל אותם ערעורים, כל אותם חששות, הכל יפוג. זה פשוט מדהים. אם יהיה תיעוד, נכון? זה פשוט מדהים. מושלם. אם הרי אין מצלמה בקלפי עצמו, אז מה הבעיה שיהיה מצלמות, דודו? לי אין בעיה עם זה, רק אני רוצה לדעת, אני רוצה רק לראות שנייה, מה? או עכשיו גם בזה אתה תגיד לי שאני נגד. לא, חלילה. לא, אני רק רוצה לראות, אבל לראות את הסרטים ביישובים הדתיים וביישובים הערביים. רגע, שבהם, בסדר, אבל אני אומר איפה אני רוצה לראות. אני רוצה לראות בשתי מקומות, אחד אצל החרדים, ושתיים, אני רוצה לראות אצל הערבים, שבהם לדוגמה ש"ס או מפלגות מהסוג הזה, מנצחות שם. אבל איך אתה מסביר שהימין רוצה, תראה, השמאל תמיד אומר שמזייפים בחירות. רגע, אני אומר לצופים. השמאל תמיד אומר שהציבור הדתי והחרדי והמתנחלים וכולי וזה עובדים עליו, עובדים בעיניים ומסייפים את הבחירות. בא הימין ואומר בואו נעשה תקנה מקובלת לכולם. ופתאום השמאל מפחד. דודו, זה מוזר. יש בכלל שמאל? דודו. אין שמאל. אז מי ניצח עכשיו בארצות הברית? אבל למה אתה מי עכשיו לא מתפרע בארצות הברית? אנחנו מדברים פה. יש שמאל. איזה שמאל? כמה אנשי שמאל יש? ואיפה הם יושבים? הם יושבים בממשלה. יאיר לפיד שמאל? יאיר לפיד שמאל, כן. הלאה, ליברמן. הוא לא בממשלה. לא, ליברמן, שמאל. לא, לא. חסרים אנשי שמאל? זה שמאל, די, נו, אין, בחייך. דודו, אני מצפה, השמאל יושב, השמאל שאתה מכיר, ואני מכיר,
בואו נפקח על הבחירות שלא יהיו בהם זיופים. אין ממה לחשוש. אני בעד העניין הזה, אני לא מחנה. אין ממה לחשוש, תשמע. מי שעובר על עבירה, אז יש לו מה, יש לו מה לחשוש. מי שלא עובר ושומר על תואר המידות, אנחנו מדברים על תואר המידות. תראה, אני... מה כחול לבן אומרת, קטי? מה כחול לבן אומרת על זה? תראה, אנחנו הגשנו את זה. בוא נאמר שכל מה שקשור לחוקים שאנחנו מגישים, ידוע לך שכרגע אבי ניסן קורן לא מכנס את הוועדה. נכון. שאמורה לאשר... ימינה איתכם? אני מדברת איתך על חוקים. אני הגשתי חוקים שמצילי חיים. אם ניקח רק את הרצח שהיה, כמעט רצח, שהיה במצפה רמון, שכמעט נרצחה שירה על ידי בעלה, כשבעלה עלה לרכב של המשטרה, אתה יודע מה הוא שאל את השוטרים? מה, היא חיה? זאת אומרת שרוב הסיכויים, שכשהוא השתחרר, הוא יכול לחזור ולממש... אני... חוקקתי חוק מושלם שיבוא ויאסור את אותו, כל אותם כאלה שמתכוונים אחרי צאתם מבית הכלא לבוא ולממש את המזימה שלא הצליחה להם בפעם הקודמת לעקוב אחריהם בדיוק כמו עברייני מין. קטי, את לא נעלה לי על ימינה. ימינה איתכם? אני מאוד מקווה. תראה, ימינה לא נמצאת בכנסת כמעט. מה זה לא נמצאת? לא רואים אותה, רק כשיש משהו שקשור למשהו שיש בו קצת כותרת, קצת פופוליזם, הם מגיעים. מה, בצלאל סמוטריץ' שכן הגיש את החוק לעבד? בצלאל סמוטריץ' היחידי שאתה רואה אותו בוועדת כספים, ואתה רואה אותו אכן מגיע, אכן אומר את הדברים. האמן לו, הוא מוצא יותר שיתוף פעולה עם מה שאנחנו בליכוד עושים. חבר הכנסת קטי שטרית, תודה רבה לך, כי נמצא איתנו יושב-ראש הסוכנות בוז'י הרצוג, חבר הכנסת לשעבר ושר לשעבר, ערב טוב לך. קודם כל, תמסור דרישת שלום לחברת הכנסת שטרית, היא מבינה בענייני רווחה, תאמין לי. בוז'י הרצוג אומר דרישת שלום לך, והוא אומר שאת מבינה בענייני רווחה. נכון, תודה רבה. אני מוסרת לך תודה רבה. מזכיר לך שאני רוצים לדבר על ה... כן, בבקשה. נכון, אני אפילו זוכר את זה. איתך אנחנו רוצים לדבר על לכתו, על מותו הפתאומי אפילו, אפשר לומר, של הרב יונתן זקס. אתה הכרת אותו, אתה שמעת עליו, אולי תוכל להספיד אותו או להגיד לנו כמה מילים ממך עליו. הרב יונתן זקס, שכמובן קיבל גם תואר לורד מהמלכה הבריטית, היה באמת אחד מענקי הרוח של העם היהודי. אתה רואה פה תמונה שלו בבית הנשיא ובמקומות אחרים. הוא היה דמות רוחנית יהודית ענקית, אבל גם דמות עולמית ענקית, נאומים שלו. בבית הלורדים באנגליה או בפוליטיקה הבריטית, בטלוויזיה, בבי-בי-סי, ראינו אותו, מה זה המשמעות של הקורונה? שעה שלמה, כי כל העולם והציבור הבריטי שתו בעצמה את דבריו. אני כל שבת קורא את הלקט הדרשות שלו, זה באנגלית, על מנהיגות, פרשת השבוע, רק שתדע שקראתי אתמול את הדרשה שלו על פרשת וירח, שבו הוא בעצם שואל למה איך אברהם אתגר את הקדוש ברוך הוא בסדרת שאלות, והוא אומר זה בגלל שאברהם היה מנהיג אמיץ שהקים דת חדשה, ובעצם יונתן זקס היה רב ומורה הלכה אמיץ, מתון, מחדש, פרגמטי ומחנך עצום מבחינה מוסרית. הספר האחרון שלו הוא זה שנקרא מוראליטי, מוסריות, יצא בדיוק לפני חודש, ובאמת באמת חבל על דאבדים. ציוני ויהודי גאה מאוד. תשמע, מר הרצוג, אני לא זוכר עוד דמות כזאת, דמות רבנית, שזוכה לקונצנזוס כזה, מקיר לקיר, אתה יודע מה, לא רק בתוך עם ישראל, אלא גם מחוץ לעם ישראל, שמשבחת ומעללת אותו. אתה אומר שאתה קורא את פרשות השבוע שלו, אני לא יודע אם אתה תיאור, אתה יכול לדבר טיפה על התפיסה שלו, של התרגום שלו לתורה, מה התפיסה המיוחדת שלו? אז אני זכינו, אשתי ואני, זכינו אשתי ואני לשב בסוכה איתו לפני שנה, אחיו מתגורר בירושלים, עורך דין מוכר בירושלים, ואדם, זאת משפחה יוצאת מן הכלל, ופשוט היה ערב עונג אמיתי לשוחח איתו. התפיסה שלו קודם כל הייתה מאוד מאוד מבינה את העולם הגדול, ובעצם עושה תרגום נכון של עקרונות היהדות לעולם הגדול. הוא לא פחד להגיד סטופ. אגב, היה לו נאום מדהים בבית הלורדים כשהתחיל גל האנטישמיות במפלגת הלייבור הבריטית לפני שנתיים או שלוש, נאום על אנטישמיות שבכל בריטניה שיננו אותו. הוא ידע להיות גם יהודי גאה, אבל גם בראש ובראשונה להבין
שההלכה היא משהו חי, משהו שאגב, תפיסה הלכתית שבאה מאוד מהעולם של ה-British Commonwealth, משהו שאני מכיר, כי גם הסבא שלי, הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג זצ"ל, שהיה הרב הראשי הראשון למדינת ישראל, היה באנגליה ובבריטניה, גם הסבא רבא שלי, ובעצם יהדות שמתמודדת עם אורחות העולם הגדול. נראה, אתם רואים פה, אתם מריצים פה את כמות התארים והפרסים וההוקרות והכבוד שהאיש הזה זכה, אבל הוא רק נפטר בגיל 72. כלומר, זה אסון נורא, הוא חלה בסרטן מהיר מאוד, וככל שאתה לומד ורואה את פירות עשייתו, אין לי ספק שהם ילמדו לדורות. יצחק הרצוג, תודה רבה לך על המילים החמות האלה, ושיהיה לך בהצלחה בכל מה שאתה עושה ובתפקיד שלך. תודה רבה. ויהי זכרו ברוך, תודה שאתם מציינים את זה. אמן. אמן, אמן. אבירם זאבי, יושב ראש עד כאן. ערב טוב. ערב טוב. אותך אנחנו מביאים לפה בעקבות תמיכה במחבל. מאמר של פעיל ארגון אנטי-ישראלי. טולי פלינט קוראים לו, הארגון זה ארגון לוחמים לשלום, שתכף טיפה נרחיב עליו, שבעצם כל כולו תמיכה במחבל... איפה הוא מפרסם את המאמר הזה? המאמר הזה מתפרסם במקומון שלהם, בעיתון שלהם, אתר אינטרנט שלהם, מפרסם אותו... לא בישראל. אותו בעוד... לא, לא, בחברי הרשת, באתר, כן, באתר כן. שלהם. וכל כולו זה תמיכה במחבל הזה, במחבל הג'יהאד האסלאמי, מאהר אל-אחרס, ששובט רעב, מי שמכיר, כבר הראינו משם כמה דברים... בעצם מאמר שכל כולו תמיכה במחבל, כל כולו קריאה לסרבנות, שזה אגב משהו שארגון לוחמים לשלום די נמנע ממנו אדם, קריאה מפורשת לסרבנות. אז בוא נדבר טיפה על הארגון הזה, לוחמים לשלום, מי הארגון הזה? ארגון לוחמים לשלום, רוב הציבור מכיר את ארגון לוחמים לשלום מיום הזיכרון האלטרנטיבי, אותו אירוע ידוע לשמצה. זה אותו ארגון שבא... בדיוק, זה אותו ארגון שלכאורה מדברים על, על חיילים ישראלים ומחבלים שמשתפים פעולה ביחד למעשה נגד הכיבוש. כן, כן, פשוט שזה חלק מהמחאה של התרבות. אגב, אני מתופף, אני מתופף. האמת שגם אני מתופף, חובב אבל. אני אתה גיטריסט, לא? אני גם גיטריסט, אתה יודע כמה אקורדים פה. יום אחד נעשה איזה ג'ם. כמה אקורד פה, בשמחה. כתוב פה נגן על התרבות, אשטר, כן. מצוין. אתה לא מבין למה הסמל... לא, לא, זה קשת וחליל. ישר אתה הולך לעזור. זה באמת הצולה. אני יודע מה הבעיה. רגע, רגע, קח את המשקפיים. אבל למה, אני שמעתי פה את האנשים פה. אם אתם בעד, כולנו בעד התרבות, ואנחנו מתים שהיכל התרבות ייכנס, בסדר, תני לי שנייה, והוא ייפתח והכל. אבל למה לדבר נגד ראש הממשלה והממשלה ונגד חצי מהם? של מה? מה זה נותן? תגידו, בואו נפתח את זה, ולהגיד הסכמי השלום הם מיותרים. מה, תסבירו לי איך זה קשור לתרבות. אמרה פה השחקנית... שכחתי אותה, אביב, היא אמרה, הסכמי השלום מיותרים. אני לא כתבתי לה את הנאום, אתה יכול לדבר איתה. לא שומע. אתה יכול לדבר איתה, אני לא כתבתי לה את הנאום הזה. אני דיברתי בהתחלה, אני דיברתי על אחדות, ואני דיברתי על זה ששמונה חודשים אנחנו סגורים. אני מדבר על זה. אתה חושב שסגורים אותם בכוונה כדי להשתיק אתכם? למה אתה כועס עליי? אני מדבר איתך, אני מנסה לראיין אותך, למה אתה כועס עליי? אני מדבר על זה שהארגונים האלה, שעכשיו שתקו, ואנחנו דיברנו, צו 8 למשל, הם כל שבוע מחלקים 1,400 מנות אוכל לאמנים. הם אוספים כסף לשכר דירה ולחשמל לאנשים שאין להם כסף. אז אל תדברו איתי על מה אמרנו, על מה לא אמרנו. תפתחו את התרבות, אנחנו שמונה חודשים גוססים כבר. זהו. זה מה אתה אומר. תודה רבה. תודה רבה לך. בהקשר הזה? כן. לא, לא, בוא תמשיך הלאה, כי אין לך הרבה זמן, ואני רוצה שיצא עם... גם בהקשר הזה אני יכול, מה שאתה רוצה. נתנו להם את ה... זה, כן. כל הכבוד. אז באמת, אותו מאמר תמיכה במחבל, הוא בעצם חושף סרבנות מארגון שעד היום נמנע אתה אומר, זה אותו ארגון שמכיר... בדיוק. אותו ארגון, הארגון שרוב עם ישראל מכיר אותו, מכיר אותו מטקס יום הזיכרון האלטרנטיבי, שבעצם באים משפחות של מחבלים, סלש אנשים שנפגעו, חפים מפשע. ביום הזיכרון הבא צריך לחדד את זה, את מה שעכשיו אתה אומר. אגב, בקודם, לשמחתנו, זה לא קרה בגלל שזה קרה באיזשהו מתווה וירטואלי כזה או אחר של זום, אבל כן, יש הרבה חשיפות בסיפור הזה שתוכננו. אגב, זה ארגון שמשתף פעולה באופן קבוע עם הביטחון המסכל הפלסטיני. זה ארגון ישראלי, חשפנו, זה ארגון לשם? ישראלי פלסטיני, וכשאנחנו באנו וחשפנו פגישות ומסמכים שמראים פגישות שלהם עם הביטחון המסכל הפלסטיני, אותו ארגון ידוע לשמצה, שמעורב עמוק בכל הפעילות הרעה שקורית ביהודה ושומרון,
בצד הפלסטיני דווקא. אז הם התנערו מזה, אמרו, זה לא אנחנו, מה פתאום, לנו קשר, לא ידענו, כן ידענו. שחקים משחק כפול, לא? והנה, לפני ימים ספורים, ממש לפני ימים ספורים, אנחנו רואים את אותו קצין בביטחון המסכל, שמאז עבר טקס והוא קיבל גם העלאה בדרגה, משתתף בפעילות של הארגון הזה. עכשיו, בקריאה שם, היא קריאה לסרבנות. אבירם, קריאה לסרבנות אסור מבחינה חוקית. ותמיכה במחבל מותר? תשמע, אתה שואל אותי בתור עורך דין, אז ברור שזה לא מותר. לא, אני שואל את עצמי למה שלא תתלוננו, למה שלא תפנו ל... אז אנחנו באמת, הדרישה שלנו, דרישה לבצע חקירה ובדיקה של האירוע הזה. קודם כל, קריאה לסרבנות, ששוב אני אומר, קריאה לסרבנות, ומציין שם את המשטרה, את השב"כ, את צה"ל כמובן, זו עבירה פלילית. קריאה לסרבנות, זו עבירה פלילית. יש כאן אבל עוד איזושהי, כמו שמעתי, עליית מדרגה, הם עושים את זה בפומבי. אדם, זה היה מאוד נסתר. תמיכה באינטיפאדה שלישית, זה כבר משהו שראינו בארגון הזה, בלוחמים לשלום עצמו. ובהם דודו אולסמן תומך, אתה מבין? להגיד שזריקת אבנים זה לא אלימות, זה מחאה שהיא לא אלימה, זה גם כן משהו שאנחנו מכירים. תמיכה ב-BDS, גם משהו שאנחנו מכירים. ואתה יודע, אתה משמיץ אותי, אתה יודע שאתה יכול לקבל... האמת שסתם צחקתי. אני כבר אומר, צחקתי, כי דודו עולה לתבור אותי. תקשיב, ביום הזיכרון, קודם כל הכבוד על מה שאתם עושים. תמשיכו לחשוף את זה, אנחנו נמשיך לארח אתכם פה. ובמיוחד לקראת יום הזיכרון הקדוש לחיילי צה"ל, צריך להראות שזה לא חברים, זה לא צדיקים, צריכים שמה להביא את הסיפור הזה שהם עושים. גם צריך להזכיר, כי הם באותו יום שהם מתראיינים, אתה יודע, בגלי צה"ל, והולכים למכינות קדם צבאיות וכל מיני דברים כאלה, סביב הטקס, אז הם אומרים, תשמעו, אנחנו, אתה יודע, ניטרלים, וזה, חבר'ה, יש פה קו מאוד מאוד ברור של צמיחה במחבלים. אבירם זאבי, תודה לך, כי אני עכשיו מעביר את השידור. תודה רבה וערב טוב. תודה רבה גם דודו אולסמן, כמובן. תודה רבה לך, ואני מבטיח לך שאני לא אתבע אותך. תודה רבה, אתה באמת הצלת אותי. המרכזי של אראל סגל ובועז גולן. מה נשמע, חברים? איזה מצב רוח יש לו, אה? מה אתה בכזה מצב רוח? ביום שלישי אמרת לי, הכל יהיה בסדר, אני שמחתי עליך, קמתי, אני כאילו כבר שלושה ימים עם אין גובר. מה יהיה? אתה אמרת לי שניתחת את הקולות במונטנה, יחסית לקולורדו והמיסיסיפי. אראל סגל אמר לי, ושטראמפ לוקח גם בפופולר ווט, והוא מנצח ב-300,000. אתה חטטן כזה, אני הזהרתי. אני הזהרתי. מי נתן את ההוראה? מי הזהיר? מי תמיד פסימי? מי? בוא נסכם. בוא נסכם בידוד מדיני. מעכשיו בידוד מדיני. האמת שאריה... אריה מודאג מאוד, יש לך פה. בידוד מדיני זה נכון. אריה תמיד היה פסימי, זה נכון. זה נכון. חברים, השידור עובר אליכם, בהצלחה. לילה טוב לצופים. לילה טוב.